אחרי סוף שבוע, שאנשים מחפשים לעשות שורט, הלונג, מניות מכפילות, את ההורדה, עולות את העלייה, סחר בחברות נשק ושורט על הדלק, הגיע הזמן שנכין את עצמנו לשבוע הקרוב ונענה לשאלה בסיסית, האם המדדים כרגע חזקים או חלשים? מה נדרש להעלות אותם? וכדי לעשות את זה בכלל נתחיל ממחקר... אנליטי, שמתבסס על נתונים, רחמנא ליצלן, לא על נפנופי ידיים, שבא ואומר האם כרגע מניות יקרות או לא יקרות, האם ה-SNP כרגע יקר או לא, מה התחזית של ה-SNP, כן, דווקא בתקופה שערוצים שלמים, כל מה שהם מספרים לנו שכולם טיפשים ורק הם חכמים, נדבר על זה, ואני אתן לכם טיפ למה ערוץ החדשות הכי מעודכן על מה קורה בחזית הרוסית האוקראינית. מוכנים לזה? קדימה, מתחילים! אז מה המצב חברים? תודה שחזרתם וברוכים הבאים לכל המצרפים החדשים. אני, מיכה מאמריקה, מביא לכם את כל מה שקורה מהצד השני של העולם בשפה שרק אנחנו מבינים. כל מה שתראו בווידאו הזה, דעתי בלבד, היא אינה המלצה לפעולה. אני הרי לא יועץ פיננסי, אלא רק דמות. ביוטיוב, כן, אותו ערוץ יוטיוב שלנו שאנחנו אפילו לא עליו, בוא נעבור אליו. שמונה 14,100! 100, הוספנו עוד 100, מדהים, עוד 14,100 צופים שבחרו לחוץ על כפתור הסאבסקרייב, מיד אחרי זה הופיע להם הפעמון. העבירו אותו להכל, למה? אתם כבר יודעים איזה דיווחים הולכים להיות השבוע. הולך להיות מטורף. רוסיה, אוקראינה, דיווחים, מדדים, יקרסו או לא יקרסו. בקיצור, וכל מי שרוצה לקחת את הכל לצעד הבא, מוזמן להירשם דרך הפטריון, לדיסקורד שלנו, שאנחנו מנהלים דיונים. בדיוק סיימתי לייב עם חלק מחברי הקהילה, שדיברנו על מה צפוי, מי צפוי, ועברנו על חלק מהדברים. בקיצור, אתם מוזמנים. ולפני שנתחיל את הכל, בואו נזכר שביום שלישי, זה הולך לקרות, תשע בערב אייל שמילוביץ' ואני נשב בלייב, כן, יש את הלינק כבר, אתם יכולים להירשם, לשים לכם רימיינדר, נדבר על מה קורה בשוק ההון. מה קורה עם מניות, מה עושים בתקופה כזאת, נשמע את דעתו, נשמע מה הם מייעצים ללקוחות שלהם, לקוחות שמחזיקים מיליוני דולרים בתיקים, כי הם, בואו נודה באמת, בעיקר מתמודדים עם לקוחות, מה שנקרא, Wealthy customers, ולאו דווקא, למרות שיש להם גם לקוחות פחות wealthy. טוב. אז מי שכל מה שבא לוידאו הזה, ולחץ על הוידאו הזה, זה כדי לשמוע מי מה דעתך, המדדים יעלו, ירדו, יגיעו לשוק דובי או לא לשוק דובי, אני כבר אגיד לכם, המדדים כרגע חלשים. עכשיו מה לעשות, תצטרכו לחכות קצת ולראות למה אני חושב שהם חלשים, ומה אני חושב שעשוי לקרות, אבל בואו נתחיל רגע בלמה בכלל חשבתי להעלות את הוידאו הזה, לעומת וידאו עם אחרים שבדרך כלל אני, אני מעלה ביום שני, שאומרים איך מתכוננים, איזה מניות מעניינות וכולי. כי ב� הדמות הזאת מיט קווין עם 1.8 מיליון סאבסקרייברס שממשיך להתמודד עם היותו ליצן או לא ליצן, קונה או לא קונה, מוסיף לעצמו סאבסקרייברס, מוריד לעצמו סאבסקרייברס, אני לא משתתף בחגיגת ה... בואו נוסיף רייטינג למיט קווין, אני רק מתאר. או החברים האלה מ-Everything Money, שבטוחים שכולם טיפשים חוץ מהם, וכולם קונים מניות יורדות, כנראה הם טיפשים עד שהם קונים מניות יורדות, וזה כנראה חוכמה. דרך... מוניש, שאיך, מוניש פבראי, משקיע אגדי שאומר קריפטו הוא אפס, למה? כי הוא פשוט לא למד מה זה קריפטו, ועד הבחור הזה שכל ביליונר עכשיו שפעם חזה נפילה הפך להיות גורו וחוזה עתידות, ואני לא חוזה עתידות, אני רק מביא לכם נתונים ועובדות שכל אחד ואחת, אחת ואחת מאיתנו יכול להסיק מסקנות, מה צפוי? האם השוק יקרוס זה אומר שאם אני מושקע בעשר מניות שונות זה אומר שאני אפסיד את הכסף שלי או לא? ודרך אגב, הווידאויים האלה ברובם לא אומרים את זה, הם רק מפחידים כי פחד מוכר רייטינג גם אני אומר את זה על עצמי כשאני מעלה thumbnail כזה תמיד יש יותר צפיות, אין מה לעשות אז עם מה נתחיל? בואו נתחיל עם העובדות הבחור הזה אדם גולד, Head of Quantitative Research מה זה Quantitative? מחקר כמותי מה זה מחקר כמותי? לוקחים נתונים, מידע, מסתכלים מה קרה בשנים האחרונות, מציבים מה קורה היום, רואים האם מה שקרה הוא שיקרה, רואים האם מה שיקר עכשיו הוא זול, האם מה שזול עכשיו הוא יקר, בקיצור, מנתחים על בסיס נתונים. יש לאיש היקר הזה מעל חמש, סליחה, מעל עשרים שנה ניסיון בוול סטריט, ממוקד באסטרטגיה, מחקר כמותי, מי שלא יודע, מדובר באנליטיקס, אנליטיקס, אנליטיקס, ועוד קצת אנליטיקס, עבד לפני זה. במורגן סטנלי והיום עובד עם צוות המחקר של תומלי. אני לא אעבור איתכם על כל המצגת, אני רק אעבור איתכם על החלקים שבעיניי יהיו אולי הכי מעניינים ויענו לכמה שאלות שנשאלות בתקופה האחרונה. השקף הראשון מדבר על זה ובעצם אני אסביר ממש ממש בקלות למי שגרפים קצת מבלבלים. בדק אדם ואמר בוא נבדוק האם יש היום חלופות עדיפות להשקעה משוק ההון. לצד הבדיקה הזאת הוא לקח ואמר אוקיי okay, אג"ח לעשר שנים משיג תשואה מאפשר תשואה מסוימת זאת אומרת שמניות צריכות להביא תשואה טובה יותר מניות הוא מדבר S&P 500 המניות הגדולות והוא התחיל להשוות את זה על פני צירי זמן וראה מתי אנשים בכל מיני הצלבות מתי אנשים מוציאים את הכסף ממניות כי הן יקרות מדי יקרות הכוונה ביחס למה שהן שוות ומעבירים לנכסים יותר בטוחים דרך אגב רק כדי להסביר ככל שאנחנו נמצאים בחלק התחתון, זה אומר שמניות יקרות, דהיינו הן overvalued, כשאנחנו בחלק העליון הן מאוד זולות. מתי הן זולות בעיקר? אחרי נפילות, קוביד, משבר 2008 וכולי. מתי הן יקרות? תקופות לפני של מה שנקרא בועה. עכשיו לפני שנדון אם אנחנו בבועה או לא, אמר משפט מאוד יפה כששאלו אותו, תגיד אדם, אנחנו בבועה או לא בבועה? הוא אומר, תראו, האמת להגיד. יודעים שאתם בבועה רק כשהבועה מתפוצצת. אני יודע להסתכל על נתונים ואני יודע להגיד בבועות האחרונות ככה הנתונים היו ולכן אני יודע לבחון האם היום אנחנו נמצאים בבועות, בבועה. אתם יכולים לראות ב-2008 מניות equities היו overvalued, היו מתומחרות בצורה יקרה. אתם זוכרים נכון שאומרים אומרים שמניה מסוימת היא יקרה? במקרה הזה מסתכלים על ה sp 500. על 500 המניות הגדולות, אם אתם קונים את ה-SPY, את ה-ETF שמחקר אותו, האם הוא overvalued או, או, או undervalued, דהיינו יקר או זול. אנחנו נמצאים פה. מה זה האזור הזה? האזור הזה אומר שהכל זול. מתי הוא זול? אחרי שמתפוצצת בועה. אנחנו לא נמצאים למעלה. לא התפוצצה בועה. אנחנו גם לא נמצאים למטה, אנחנו לא במצב יקר. אז לפי הניתוח שלו, בהשוואה בין מניות או תעודות סל לעומת אה, השקעה פסיבית יציבה, לעומת מניות דיבידנד וכולי, הצלבה של הרבה מאוד נתונים, הוא בא ואומר, תראו, ה-SNP 500 כרגע, ה-SNP בכללותו, אני לא מדבר על מניה ספציפית שאולי היא מאוד מאוד יקרה, ואתם אומרים, אומר, הנה מיכת התואה, המניה יקרה, עזבו, בכלל. ה-S&P 500, כרגע, הוא לא יקר. זה לא אומר שהוא לא חזק, זה לא אומר שמחר הוא עולה, דרך אגב, מחר ספציפית אולי, אבל לא משנה, זה לא אומר שהוא לא הולך להיחלש. הוא הולך להיחלש, עוד... בסוף הווידאו אני אראה לכם גם למה הוא הולך להיחלש, בסדר? אבל הוא כן אומר שביחס לעצמו ה-S&P לא יקר. אוקיי, הוא עשה הרבה מאוד הצוות, אני חוסך מכם מי שממש רוצה, מוזמן לקהילה, יש, עשינו על זה לייב, דיברנו על זה. אז זה אחד. דבר שני שהוא בא מסתכל, הוא אומר תראו, בואו נסתכל על מה שנקרא risk free, מה זה risk free? אגח. נגיד אתם קונים אגח, והאגח נותן תשואה של וחצי או שני, אחוז, או שני אחוז או שניים וחצי אחוז, זאת אומרת אין לכם סיכון, במניות יש סיכון, אנחנו יודעים, נכון, הם עולות, הם יודעות, שיש סיכון. ואז הוא בא ומוסיף, בואו נשווה מה עושות equity שמושקע ב-ETF. ובואו נסתכל, שזה לא פחות חשוב כל אלה שמדברים על בועות והכל יקר, מתעלמים מדבר מרכזי, אנחנו עכשיו בשיא עונת הדוחות, ואנחנו רואים איך הרווחיות, דהיינו השורה העליונה, הכנסות, פחות ההוצאות, ואני מפשט את זה כמובן, למול כמות המניות שיש לחברה, בחברות החזקות והטובות הולך ועולה, זאת אומרת שהחברות יותר רווחיות, חלקן רווחיות לא מהסיבות הן חלקם רווחיות כי הם הצליחו להעלות מחירים בתקופה מאוד נקודתית ולא צופים להם עתיד טוב. שימו בצד. חברות אחרות מגדילות את הביזנס שלהם, מגדילות את סבר הלקוחות, מגדילות את מעגל המשלמים והופכות להיות יעילות יותר. אם הן מגדילות את מעגל המשלמים והופכות להיות יעילות יותר, סימן שה-Earnings per share שלהם בהינתן והם לא מדללים את כמות המניות, משתפר. וכל עוד רואים תחזית של Earnings Per Share ב-2022 עולה וב-2023 עולה. זה מאפשר לו להעריך איפה יסיים ה-SNP. אם תרחיש אימים קורה, חברות מפסיקות לצמוח, הרבה דברים לא טובים קורים, הוא אומר חברים אנחנו לפני ירידה של 19%. מצד שני, אם אנחנו מסתכלים על המצב הבסיסי, מה שנקרא ה-base case, לא ה-best case, ה-base case, מצב הבסיס, אנחנו צפויים לסיים עם S&P באזור ה-5000. ושוב, זה לא אומר שבטווח הקצר, דהיינו בימים ושבועות הקרובים, לא יהיו ירידות שערים. זה ממש לא אומר את זה. זה רק אומר שמאותם ירידות שערים פשוט אנחנו נרוץ יותר מהר לאותה נקודה. לפי דעתו, לפי הניתוחים והמידע, לא נפנופי הידיים, לא הסיסמאות ולא האמירות שלא מבוססות על ניתוח או מידע, לפי הנתונים. כל עוד זה המצב אנחנו צפויים לסיים ב-5000. עכשיו מי שפה חוקר פונדמנטלס ויודע יש כל מיני מדד שילר והשוואה של ה-pe, forward-pe וכולי, אפשר לראות פה בשורה implied-forward-pe מה ה-forward p שהוא נותן? זאת אומרת, מה הפרייס ל-earnings, מחיר לרווחיות, מחיר מנהל לרווחיות, איפה הוא נראה ביחס להיום? ואתם יכולים לראות שהוא מעריך base case, מצב בסיס, ל sp 500, 20.2. דרך אגב, גם המשקיעי הערך הנקרא לזה הכי הכי הכי, נקרא להם סולידים, 20.2 חיים עם זה טוב, זה מביא base case של 4,997, 3 דולר פחות מ-5,000. אתם רוצים ללכת להתפרע? מאמינים שהשוק הולך להשתולל? הוא נותן לכם בול קייס. דרך אגב, הוא נותן לזה 25% סיכוי. 25% סיכוי יש שזה יהיה בול קייס ונסיים בכלל 5748. זאת אומרת שבניתוח הכמותי, האנליטי, המבוסס על מידע של אדם גולד, הוא אומר, יש סיכוי של 10% שאנחנו קורסים. קורסים בסוף שנה, עד סוף שנה. לא עכשיו עושים תיקון ועולים חזרה למעלה, כי זה לא מעניין. אם עושים תיקון ותוך חודשיים עולים אותו, זה לא מעניין, בסדר? trade <טרידית> it, כמו שאומרים, יש וידאו מאתמול, אתם מוזמנים, תראו אותו. מעניין. בוא נמשיך. והוא דווקא משהו שמתקשר לעונת הדיווחים. אז אולי קשה לראות את הצבעים שהוא העלה בשקף, ואני רגע אהיה תאר. הצבע הירוק מתאר את אותן חברות שבדיווח התוצאות, במה שנקרא באנגלית, They're beating the expectations, זה מנצחים את הערכות האנליסטים. איך המניה מגיבה בעקבות זה? למול ה-S&P 500. אפשר לראות שאם אתם beating the expectations, אתם באמת משיגים תשואה. ופה מגיע הסיכון. אם אתם רק in-line, זאת אומרת אתם עושים את מה שהאנליסטים ציפו מכם, לא יותר טוב, לא פחות טוב, המניה שלכם ביחס ל-S&P 500 תרד. אם אתם מפספסים, זה הקו הכחול. תקרסו. דרך אגב, ככל שהזמן עובר, אתם יכולים לראות שהקריסות הולכות ועוברות. כל... קבוצה כזו זה רבעון של דיווחים. למה אני מספר את כל הסיפור הזה? כי בעצם, וזה בעיקר לטריידרים פה, לאו דווקא למשקיעי ארוכי טווח, משקיעים ארוכי טווח עזבו, זה אירוע נקודתי, ירידות, עליות, צריך להתעלם. הטריידרים פה, שנכנסים לעונת הדיווחים, בין אם זה עם אופציות פתוחות, או טרייד שעומד להיסגר, חברים, The odds are not in your favor, כמו שאומרים, הסיכויים לא לטובתכם. כי בסוף גודל הברים האלה מראים שהסיכוי לנצח את המדד בעקבות דיווח התוצאות קטנים הרבה יותר מאשר לחטוף בראש. כן, אני מכיר את E&PH, Nפייס שעשה 20%, ועוד אני מכיר. זילו עלתה באיזה... אחלה. אבל בסוף סטטיסטית, להישאר עם אופציות פתוחות, עם טרייד שעומד להיסגר עם כל דבר אחר לתוך עונת דיווחים, זה קזינו. אז כמובן היו לו עוד מלא מלא דברים שעברנו עליהם בקהילה וכולי, אבל זה היה עיקר המידע. אז אחד, הוא לא מזהה בנתונים, בנתונים, הוא לא מזהה בועה. והוא חקר אותם, ויש לו ניסיון של שנים, לא להשקיע בנדל"ן, אלא בוול סטריט. הוא לא מזהה בועה. הוא לא אומר שלא יהיו תיקונים, הוא לא אומר שתיק, שלא יקרו תיקונים שיביאו לתיקון של 20% אחוז, והכותרת לא תהיה שוק דובי, הוא לא אומר את זה. הוא רק אומר שכשהוא מסתכל בנתונים, הוא מזהה שכרגע יש חוזקה בהרבה מאוד חברות S&P 500 עם ארנינגס, עם רווחיות הולכת וגדלה למול כמות המניות, וכל עוד הם לא יתפרעו, הפד לא יתפרע, לא יקרה איזה משהו פרוע ולא, לא מתכוונים לרוסיה אוקראינה ביחס למשהו פרוע, אבל מי יודע אם זה יתגלגל למלחמת עולם, כל מה שאני אומר כרגע מבוטל, הוא לא רואה. עכשיו אחרי שאמרתי את כל זה ולכאורה הייתי אופטימי. בואו נכניס את הדובים פנימה, ובצדק. כי כשאנחנו מסתכלים על המדדים, והראיתי את זה בווידאו של אתמול, ואני חוזר ואומר את זה שוב היום, לא כדי להפחיד, אלא בעיקר כדי שכולנו נעשה מה שנקרא איפוס כוונות. המדדים, המדדים, התעודות סל שכוללות מקבץ גדול של מניות, כרגע נמצאים במצב של חולשה. מה זה אומר חולשה? ה-S&P 500 נמצא. מתחת לכל הממוצעים הנאים שלו. אוקיי, אתם יכולים לראות, ממוצע נע 50, 100 ו-20, אני יכול להוסיף גם את ה-200 גם מתחת ל-200 ברמה היומית. כל זה אומר שממוצע נע שנשבר הופך להיות התנגדות בעלייה כלפי מעלה. האם אי אפשר לפרוץ ממוצע נע? בוודאי שאפשר, רק זה דורש חדשות טובות. זה דורש שכל השוק יהיה עם מומנטום כלפי מעלה. ובשבועות הקרובים, לפחות עד אמצע מרץ, לפחות עד אירוע העלאת הריבית הראשון שצפוי, לא נראה שיש חדשות טובות באופק. אם יהיו, אחלה. לא נראה. ולכן הנזק הטכני שקרה כרגע, וכן, זה נשמע לכם מוזר, מה, איזה נזק טכני. יש דבר שנקרא נזק טכני, המחשבים פועלים באופן אוטומטי, אני יכול לעלות פה, אני חוסך מכם את כל סדרות הפיבונאצ'י שאני יכול לעלות ורמות מחיר וכולי, מי שסוחר מתקדם יכול לעשות זה לבד, אני מנסה להסביר את זה באמת למקסימום אנשים. השבירה הזאת של הממוצעים הנעים גורמת למצב שהמדדים, ואני מדגיש שוב המדדים, כי יש מניות שממש לא נראות ככה, ממש לא, והן מניות שדרך אגב יעלו, אבל המדדים נראים כאל, כרגע חלשים. וכל עוד הם נראים חלשים ולא יהיו חדשות חיוביות, הם יחלשו. כמה הם יחלשו עד שנראית הכותרת שוק דובי? בואו נבחן את זה. אז ה-S&P 500, כדי להיכנס להיות דובי, הוא צריך לרדת 20%. נותן לי פה את הסקאלה, בואו נסדר את הסקאלה. הוא צריך לרדת 20% מהשיא שלו, דהיינו להגיע לפה. אנחנו נמצאים כרגע מרחק של 13% ירידה. כדי להיכנס למה שמוגדר שוק דובי. האם נגיע לשם או לא? אני לא יודע. האם מדובר באיזושהי תמיכה שהיינו בה בעבר? בוודאי, אם אני אקח ואני אמתח פה קו, אנחנו נגלה שכבר היינו באזור הזה בעבר. אוקיי, יש לנו פה כל מיני תמיכות, וכל מי שלא מרגיש בטוח, פשוט צריך ללכת לשיאים הקודמים או לשפלים הקודמים, וממש אפשר לראות. שהאזור הזה הוא אזור שגם נוצר בו שפל בעבר וגם שיא בעבר. האם זה יקרה מחר בבוקר? לא בטוח. האם זה יקרה בכלל? גם לא בטוח. אבל צריך לדעת שלפחות עד אמצע מרץ יש חולשה מובנית במדדים, ואני שוב חוזר על המונח מדדים, כי לא כל המניות נמצאות בסיטואציה הזאת, יש מניות חזקות. מי שחזקה מאוד, דרך אגב, תתרחקו ממנה, כי היא... היא תוריד את המדד, זה מה שיוריד את המדד. אוקיי, אז זה... ברמת ה-SNP, בוא נשים את אותו דבר על ה-QQQ, דהיינו הנסדק. הנסדק נמצא אף הוא, אני אעלים מפה את הרמות פיבונאצ'י, נמצא אף הוא מתחת לכל המדדים הנעים. אם הוא נמצא מתחת למדדים הנעים, זה אומר שכדי לעבור אותם, הם ישמשו כהתנגדות. האם זה אומר עכשיו שצריך למכור הכל, להזיז קרן השתלמות, להזיז תוכנית חיסכון, להזיז... אתם יכולים לשמוע את דעתי, דעתי לא. אתם יכולים גם לחכות ליום שלישי לשמוע את דעתו של אייל, ולא תיאמתי איתו, אני אשמע איתו, אני אפילו לא שואל אותו מראש את השאלה הזאת. נשאל אותו בלייב, אתם מוזמנים ללייב, שלישי, תשע בערב, נשאל ונראה. אני מעריך שאני יודע את התשובה, אבל יכול להיות שהתשובה היא אחרת. אז גם ה-QQQ כרגע, הנאזלק נמצא בחולשה. אותם סיבות שתיארתי כרגע, אפשר להעביר את זה להסתכלות שבועית, אפשר לעשות פה ציור ראש, Head and Shoulders. קפן הנדל, כל מיני מילים, אפשר לעשות הכל. בסוף יש פה חולשה. ושוב, במדד. לאו דווקא בכל המניות מתחת, יש לא מעט מניות מתחת, שבכלל יעלו. פלוטון, מהתחתית שהיא הייתה לפני חמישה ימים, עלתה בין חמישים לשבעים אחוז. לדוגמה. אז תגידו, בטח מיכה, היא כבר ירדה 70% אחוז. נכון? אז יש ויש, יהיו מניות שיענו מנקודת הזמן הזאת, בדיוק כמו שאנחנו בודקים את הנסד"ק מהנקודת הזמן הזאת, קח את, המד... את המדדים, ואם אנחנו מסתכלים על הנסד"ק, אז הנסד"ק, כדי לרדת 20%, להגיע למצב, כותרת לשוק דובי 20% תיקון, דרך אגב, בשונה מה-SNP, נמצא רק, קוואט און קוואט, רק 6%, 6.75%, נגיד 7%. זה מה שהוא נמצא. זאת אומרת שאם הוא ירד עוד 7%, יכולים לקבל את הכותרת, שוק דובי. אנחנו בדרך למטה. האם הנקודה הזאת היא מתאימה לתמיכות והתנגדות שהיינו בהם? בוודאי, תסתכלו, היינו פה, מתי היינו פה? במאי 2021, הנה אני מותח את הקו, ודרך אגב זה היה כבר גם פעם התנגדות באזור ינואר 2021. זאת אומרת שכל מה שאנחנו עושים אנחנו מתקנים חזרה לאיפה שהיינו, והופכים יותר ויותר, אפילו יותר גבוה מזה, והופכים יותר ויותר מניות להיות אטרקטיביות לכניסה זולות יותר. מניות ומדדים. זה לא משנה דרך אגב את התזה שראיתם בתחילת הווידאו. אם אנחנו מסתכלים על ה-IWM, גם ה-IWM מדד הרס המניות הקטנות, גם הוא, אותה חולשה, למרות שהוא הצליח לסגור מעל ממוצע 20 ביום שישי, גם הוא מפגין את אותה חולשה. דרך אגב, חוקרי הגאפים פה יכולים לזהות שיש לו גאפ מאוד נמוך, כמעט 20% מתחת לאיפה שהוא נמצא היום. האם אני יכול להבטיח שהוא לא יגיע לשם? ממש לא, אני גם לא מנסה. אני מציג את המצב כמו שהוא ואומר, המדד עצמו חלש. עכשיו בתוך המדד הזה לדוגמה, והכו... זה דוגמה, זה ממש לא המצב שאני יודע שאיתן, יום חמישי בבוקר פלנטיר מדווחת. נכון? מכירים את פלנטיר, חלק, חלק, חלק מהצופים אפילו מחזיקים אותו. פלנטיר נמצאת, בואו נראה איפה היא, PLTR נמצאת, אני בכוונה נותן איזשהו תסריט דמיוני, אז ממש לא אמיתי, אין לי מידע, אין לי זה, אני ממציא עכשיו לגמרי, ואני רק רוצה... לתאר לכם סיטואציה. פלנטיר נחתכה מהשיא שלה ונסחרת היום כמעט במחיר ההנפקה. מחיר ההנפקה היה 9, עכשיו היא נסחרת ב-11. זאת אומרת שאם רק עכשיו הגעתם לעולם, פלנטיר החזירה אתכם למחיר ההנפקה. יש הרבה אנשים פה שהיו מתים לקנות אותה במחיר ההנפקה, אלא קנו אותה פה ופה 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 ופה. יום חמישי בבוקר, פלנטיר מדווחת לא רק שהיא רווחית, אלא רווחית בצורה דרמטית. נגיד קורה משהו, אירוע פלאי, לא יודע איך, הצליחו. להגיע לזה. אני לא אומר שזה מה שיקרה, רוב הסיכויים שזה לא קורה, אני רק רגע נותן תסריט הגיוני. ה-IWM, הראסל, יש סיכוי שירד באותו יום, ופלנטיר יש סיכוי שתעלה ב-50%. יכול לקרות. לא יקרה כנראה, אבל תיאורטית הכל יכול לקרות, נכון? אם היא נחתכה ב-90%, למה שהיא לא תחתך, ב למה שהיא לא תעלה ב-50%? הרי היא יכולה. ולכן אני אומר... צריך להפריד בין המדדים שכרגע נמצאים חלשים לבין חברות ספציפיות בכל נקודת זמן שעשויות להפתיע בדיווחי התוצאות שלהם. בעיקר השבוע שבו יש לנו באמת מגוון רחב של חברות שמדווחות באמת אולי אחד השבועות היותר מעניינים ואיך כתב לי מישהו אתה רואה? שבוע שעבר חמש חברות שלי דיווחו ודווקא השבוע אף חברה לא מדווחת. אז הוא כנראה החריג, עוד שנייה אני מחפש פה את ה... מי מדווחות השבוע, הוא כנראה החריג, אבל מרבית החברות ש... טוב, זה לא מולי, לא מוצא את זה. מרבית החברות שמדווחות השבוע כנראה נמצאות בתיקים של האנשים שרואים את הוידאויים האלה, אז הולך להיות שבוע אש, ויהיה לנו גם כמובן לייבים וכל הדברים אתם מכירים. אחרי שסיימתי את כל זה. לסיכום, או לפני הערוץ החדשות, לסיכום. המדדים נראים חלשים, חלק מהמניות לא. חלק מהמניות נראות שמצאו תחתית. האם המדדים יגררו אותם למטה? יכול להיות. בוא נאמר את זה ככה, יש בי אמונה יותר גדולה או ניתוח יותר, לא אמונה, אם אמונה זה לא הולכים למכולת, אבל ניתוח שאומר שאם פתאום רוסיה אוקראינה נרגע מצב הדלק נופל כמו, לב, כמו איך אני קורא לזה, עושה אפרים, מצד שני, אם פורצת שם מלחמה, הדלק עולה לשמיים, אוקיי? איך תדעו אם האירוע הזה קורה? בואו נלך לאתר החדשות המוביל בעולם 24/7 יודעים איזה הוא? הגרף הזה btc usd btc usd הוא אתר החדשות המוביל בעולם ולמה? אתר החדשות המוביל בעולם נסחר 24/7 24/7 לא עוצר אף פעם, אין לו גפים כי הוא לא עוצר אף פעם כשיש ידיעה לא טובה אתר החדשות המוביל בעולם קורס בצורה מאוד מאוד מהירה. טק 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 אתם יכולים לראות שהאתר החדשות המוביל בעולם כרגע, החל מיום שישי מאותה ידיעה, בסך הכל מייצר שפלים עולים. האם זה אומר שהשוק הפסיק לפחד מרוסיה אוקראינה? אני לא יודע. אני רק יודע להגיד לכם שאפשר לשים התראה פה. נגיד אפילו 40 אלף. אד אלרט, דרך אגב זה יום שישי, אני הלכתי אחורה לירידות אחרות. אם הביטקוין הולך ליפול מתחת ל-40 אלף תוך שלושה ימים, יש אירוע. דרך אגב אנחנו נוכל לראות את זה אם תורידו רזולוציה לחמש דקות, תראו את יום שישי. ידיעה, טק, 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 תראו את הנפילה, תוך, לא יודע מה, חצי שעה ירדנו בכמה אחוזים? ירדנו באחוז וקצת תוך באמת כמה דקות. אם אותו דבר קורה ואנחנו יורדים ל-40 אלף, קיבלתם את הידיעה המתפרצת עוד לפני חמ"ל ולפני קבוצת הוואטסאפ, הטלגרם, כל דבר אחר. ואם אנחנו ממשיכים בעליות וירידות קטנות, וממשיכים לייצר שפלים עולים, ודרייק ממשיך להשקיע 1.5 מיליון דולר בלהמר מי יזכה בסופרבול בביטקוין, אז כנראה לא קרה שום דבר. אז כרגיל חברים, אני ממש מקווה שסיפקתי לכם, לא רק הסתכלות קצת שונה, אלא גם קצת יותר נתונים. כי להעלות סרטוני יוטיוב, בלי לבדוק את המידע, בלי לחקור אותו, זה הכי פשוט. באמת? לוקחים מצלמה, מעלים סרטון. ולהגיד, אני משקיע אגדי כי הצלחתי, לא הופך אותך למישהו שמזהה בועות. זה לא אומר. עכשיו, זה לא ביקורת, דרך אגב, יש סיכוי שהם צודקים. יש סיכוי שבאמת אנחנו בבועה, כמו שאמר אדם גולד, איך אתה יודע שאתה בבועה? כשהיא מתנפצת. אז יש סיכוי שאנחנו בבועה, ויש סיכוי שהבועה הולכת להתנפץ, ויש סיכוי שכל הבורסה נחבת, ויש סיכוי שאנחנו לפני מלחמת עולם שלישית, ויש... זה יכול לקרות. הנתונים לא מראים שאנחנו בבועה, הנתונים כן מראים שיש חולשה טכנית שידרש או יידרשו חדשות טובות כדי להתגבר עליה. זה הכל. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לזכור שאנחנו משקיעים בחברות טובות, עם מרקט קאפ, עם שווי שוק גדול, שהן רווחיות ומייצרות פרי קשפלו. ואם עשינו את זה, הסערה תעבור. כי אחרי כל חורף מגיע אביב. אז כרגיל חברים, אם נהניתם ממה שראיתם, אני רוצה לא אשמח, תפרגנו בלייק, כמובן, תעבירו, תשתפו. לא יודע אם זה הרגיע או הלחיץ, אבל לפחות זה יכניס דברים לפרופורציה. כי בסופו של יום, אם אתם טריידרים, אתם אולי בתקופה הכי טובה שיכולתם להיות. ואם אתם משקיעים ארוכי טווח, יש פה הזדמנות לקבל בחברות שאתם אוהבים מבצעים כמו שהיו במרץ 2020. אז עד הווידאו הבא, שבמקרה הזה יהיה עד הלייב, פתיחת מסחר, שני בבוקר. ניפגש שם, יאללה ביי.